אמא היה לנו בית ירוק עם אבא ובובה ושסק, הבית איננו ואבא רחוק, אמי את בוכה או צוחקת. בחרתי בשורה הזאת ולמעשה בשיר ילדה מגדות, כי זה מעלה הרבה הרבה זיכרונות. אבי זיכרונו לברכה עלה כנער אחרי אושוויץ, התגייס לצה"ל ולחם כקצין בכל מלחמות ישראל. השורה הזאת מזכירה לי את כל הילדות שלי כילדים צעירים שאבא לא בבית וכל הזמן בצבא, למעשה את כל מלחמות ישראל. השורה הזאת באה ומדברת שאבא רחוק, שיש מלחמה, ובסוף המשך השיר אפילו הדברים מתהפכים כמו בכל מלחמות ישראל, ואותם תותחים מכוונים לדמשק. זה נוגע בלב, זה החיים שלנו. זה נוגע מגעגוע לאבא, זה נובע מזה שאבא היה צבא ולא ראינו אותו הרבה, זה מאיך שהוא היה מתנהג אלינו כילדים בפעם בשבועיים או שלושה שהוא היה מגיע, זה מתחבר לזה שהיום אני אבא לילדים, ושניים כבר אחרי שירות צבאי והשלישי בדרך, אז הכל ביחד.